תקשיבו, היום אני ואח שלי מצאנו ארטיק של החברה של החמוץ הזאת, שזה אמור להיות הארטיק הכי חמוץ בעולם. אנחנו, אני ועומר יודעים שחמוץ זה לא בשבילנו, כי אנחנו טובים, זה לא חמוץ. אז בואו נבדוק, קודם כל זה נראה ככה, וזה אמור לראות ככה, אמור להיות שם את אלה החמוצים. אז תיתן ביס, עומר. רגע, זה לא נותן לי. טעים. זה טעים? כן. גם כשאני מכינה הם נסים חבילת פסטה. בכיף, תסיימו את זה. או, משהו. נראה לי זה המסטיק החמוץ שלהם. כן, המסטיק חמוץ. אבל עבדו עלינו. מה? כתוב כאן חברים, אמור להיות סוכריות. ופה אין סוכריות. תסתכלו. רק את הכתום. אבל אין זה טעים, אז זה לא משנה. עובר, תיתן רגע ביס. תסתכלו אותו. הוא אוהב כזה. תן. הכתום טעים, עובר? כי הוא קצת חמץ. חברים. אל תקנו את זה. זה קצת... או. לא, זה סוכריות קופצות. תקשיבו, הכתום זה סוכריות קופצות. תן מיס ואז תבין על מה אני מדבר, נכון? כן! נכון זה קופץ? זהו עכשיו. רק אני. שים לו במקרר שניים? אמא! ראית שלוש לך. מה זה טוב? אמא! שיבו סב.